נלכדות. אגמי ברזלת זהירים קפואים בחורף היורד בחוזקה מסוריה. לילה בחברת כלי ברזל, חיות קטלניות מרוקחות באשן וספר שירה. בדים בחשיכה מתרוממים בכימור הרים הנחתמים בפס כסוף בדומה לפנים להבה. חיה קרבה מלחכת חרקים מתחכים אדמה, רוח מכה בכנף אוהל כל שיעול שאחריו הנחה. ערימת בגדים מוארת לאט בירח כמו הנשק שנשכח. צעדים לא יותר מארבעה או חמישה וכבר בתוך העשב. זרם ראשון חודר מהאופק בלבה נוספת נשפכת מידיים שאיני רואה אבל נחות כל העת על חזה עירום. עצמותיי זוהרות מסידן בעיניי הסגורות